אחי הרב יוסף, יש כמה הלכות שקשורות לערב הזה שצריך לזכור אותן. בדרך כלל, במוצאי תענית, כשהתשעה באב חל בתשעה באב, כשהצום חל בתשעה באב, ההלכה היא שבעשירי באב נוהגים מקצת דיני אבלות. ההלכה אומרת שהיו חכמים שהיו צמים תשעי ועשירי. למה? כי רובו של אחד נשרף בעשירי. היו כאלה שצמים תשעי וליל עשירי, כך כתוב בירושלמי. אבל כל זה לא שייך לשנה, שהצום הוא בעשירי באב ולא בתשיעי באב. אבל עם זאת, אומר הרבה בשם המעריל, שאם חל תשעה באב ונדחה ליום ראשון, מותר לאכול בשר ויין יום שני, אבל בלילה אסור מפני אבלות של יום. פירוש, נכון שהעשירי כבר נגמר, ורובו של אחד נשרף בעשירי, אבל אנחנו מה? כאילו בורחים כתינוק הבורח עם בית הספר. הרי גם עכשיו עדיין המקדש לא נבנה ושואלים הולכו בו ויותר גרוע משואלים. ולכן מפני אבלות של יום לא אוכלים בשר ולא שותים יין גם הערב הזה. יש דעות שאומרות, מביאו אותם כף החיים בשם רבי חיים ויטל, שנגמר, נגמר. אבל הרב, עליו השלום, בספר פוסק, שתשעה באב שחל בשבת ונדחה ליום ראשון, בלילה שלאחר התנית אסורים בבשר ויין כמו בתשעה באב, נפלא אבלות היום. אבל למחר, בבוקר, מותרים בכל. ושאר החומרות המוזכרות לאל, דהיינו מקלחת, כביסה, ודברים מסוג זה, זה מותרות במוצאי תשעה באב הזה, דהיינו, שנדחה. ובאמת יש חידוש גדול, כותב אותו החתם סופר, הוא אומר, אנחנו יודעים, כתוב במגילת איכה כמה וכמה פעמים, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, יום שנכנסו האויבים להיכל כיום מועד, הם שעקו, תקעו בשופר, הרימו נס. זאת אומרת, מה קורה כשהצום נדחה לעשירי באב? זאת אומרת, לעתיד לבוא, שכתוב שיהיו הימים האלה ששון ושמחה, אז זה יהיה תשעה באב או יהיה עשירי באב? אם יחול תשעה באב ושבת. אז הוא מדייק ואומר, כתוב, צום העשירי, לא כתוב תשעה באב. צום החמישי, צום הרביעי, צום החמישי. הצום, יום הצום מתהפך, לא... והמועד הוא יום הצום. למה? הוא אומר, כי עצם העובדה שאנשים צמים, זה רואה זוכה ורואה בשמחתם. מה שהופך אותו למועד, זה מה שצמנו. מה שהופך אותו למועד, זה מה שהצטערנו. מה שיהפוך אותו לימים טובים, זה מה שהצטערנו. אז לכן אם תשעה באב נדחה הצום ליום ראשון, אז המועד יהיה יום ראשון ולא שבת של תשעה באב. כי הצום היה ביום ראשון ולא בתשעה באב. ולכן הוא אומר, גם כן לא אומרים תחנון ביום צום שנדחה לעשירי באב. הגם שהמועד הוא בתשעה. ולא נדחה המועד, נדחה רק הצום. אף על פי כן אומר, מכיוון שמה שגורם את הצום זה ההשתדלות שלנו, זה מה שמעטנו חלבנו ודמנו, מכיוון שזה מה שגרם, זה מה שמביא את הגאולה. אנחנו מזכירים את ההלכות האלה בשביל לדעת, כמו שהזכיר אחי הרב יוסי, שיש דברים שממשיכים כל הזמן. אז נכון שכתוב, אומר בן ישחי, שהעילוי לשכינה קורה בט"ו באב. עיקר העילוי לשכינה, כתוב, כל מי שיש לו דין עם גוי, לא יעשה אותו. למה? כיוון שהמזל שלהם. מתי נגמר המזל שלהם? נגמר. זהו. עכשיו, אנחנו כבר פעלים ערבית, אפילו לפני ערבית כבר נגמר מזלם.
כל שכן שנתפל ערבית, כל שכן נעשה ברכת לבנה, כל שכן שנעשה את ההבדלה. זה כבר נגמר מזלה, אני רצון שישראל הלא יעלה, אמן ואמן.